שלום חברים, מה שלומכם? אני מניחה שרובנו נמצאים כרגע בבית, וזאת באמת סיטואציה חדשה שאנחנו לא ממש מכירים. וניסיתי לחשוב איזה דברים כיפיים אפשר לעשות כשנמצאים בבית לתקופה כזאת. ואחד הדברים הכי כיפיים שאפשר לעשות בעיניי זה ללמוד מיומנות חדשה. ואם כבר ללמוד מיומנות חדשה, אז למה לא ללמוד לשיר? אז הכנתי לכם כאן איזשהו חימום קולי קצר שנותן לכם איזושהי טעימה קצת מהעולם הזה, ולמי שרוצה להתחיל ללמוד שירים חדשים ולשיר, זה בכלל יעשה לכם טוב, כי זה בעצם יכין את הקול שלכם לקראת העומס היותר גדול שאתם רוצים, שזה באמת להתחיל לשיר שירים של ממש. אז בואו נתחיל. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה קצת לחמם את הגוף שלנו. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נמתח את הידיים למעלה, ואז אנחנו נמתח את הגוף לצד אחד, ונחזור, נמתח את הגוף לצד שני, ונחזור, נפריד את הידיים, ואנחנו נתחיל למשוך כל יד מעל השנייה. כשסיימנו את זה, אנחנו נשים לב איפה הצלעות שלנו נמצאות פחות או יותר, שזה במקום די גבוה, וכשנוריד את הידיים, נרצה להשאיר את הצלעות שלנו מורמות. הדבר הבא שאנחנו נרצה לעשות זה קצת תפיחות על בית החזה. עכשיו כשאנחנו עושים את התפיחות האלה, בואו נדמיין שאנחנו אומרים א ואו. מעולה. כל הדבר הזה פותח לנו את אזור התעודה של החזה, ששם גם מהדהדים חלק מהצלילים שלנו. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות זה לעשות לעיסה בפה סגור ולחשוב כאילו אנחנו אומרים את כל העברות תוך כדי הלעיסה. א, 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 א. ואז נפתח את הפה. עכשיו נעשה סיבובי לשון. אנחנו כאילו רוצים לנקות עם הלשון את השיניים העליונות והתחתונות מבחוץ. שלושה סיבובים ואז שלושה סיבובים חזרה. ונבלע. מעולה. עכשיו בואו נעשה איזשהו תרגיל נשימה קטן. זה תרגיל נשימה נורא נורא חמוד. אנחנו בעצם נרצה לשיר את יונתן הקטן, אבל בלי באמת לשיר אותו הצלילים, אלא פעם אחת על סמך ופעם אחת על שין. אני אדגים לכם, אם המנגינה היא אז אנחנו בעצם נעשה זה גם על שין. טוב, קצת חיברנו את השרפת, קצת פתחנו את הגוף שלנו, בואו נתחיל לשיר. אנחנו עושים היום חימום שהוא מקוצר, פחות ארוך. אז בואו נתחיל לשיר. הדבר הראשון שנעשה, אנחנו נעשה ממים. אנחנו בעצם נשיר על צליל אחד, מם. מם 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 מם. וכל פעם נעלה בחצי טון. מם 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 מם. תמשיכו. הדבר הבא שנעשה הוא איזשהו פיתוח של הדבר הזה. אנחנו בעצם
נעשה את התרגיל הבא. ומה שאנחנו רוצים זה בעצם להגיע לסגירה של המם כמה שיותר מהר. זאת אומרת, לא נלך ל אלא ל רוצים לעשות, זה קצת לעבוד עם הלשון שלנו, אז בואו פשוט נוציא את הלשון החוצה ונחזיר. הלשון שלנו מאוד מאוד חשובה להפקה הקולית שלנו, ואנחנו רוצים קצת למתוח אותה. זה יכול להיות באמת קצת מצחיק, אבל נו שוין. הדבר הבא שנעשה הוא לקחת את הלשון ממש ממש החוצה ולעשות את התרגיל הבא. וכל הזמן אנחנו רוצים לחשוב על כמה שיותר להוציא אותה החוצה. ככל שאנחנו עולים, אנחנו חושבים עוד יותר לדחוף אותה החוצה. הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות, זה לעשות איזושהי סקירה של המנעד שלנו. המנעד שלנו זה בעצם המרחק בין הציל הכי נמוך שלנו לציל הכי גבוה. אז אנחנו נעשה דבר כזה, אנחנו נתחיל מהציל הכי נמוך שלנו לציל הכי גבוה. ממש ממש בקלות, בלי להישען על שום צליל, בלי לשים משקל על שום דבר, פשוט לרחף על גבי המנעד. אז נעלה למעלה. ונרד למטה מהציל שהגענו אליו עד לציל התחתון. ואז נעשה את כל המעגל. אז בואו נעשה את זה שוב, והפעם אני עושה את זה ברצף. אם אתם מרגישים שאתם קצת נתקעים, אז פשוט תתרגלו את זה ותבינו איפה האזור הזה שאתם נתקעים בו, ותנסו קצת יותר ליצור את הדבר היותר גמיש הזה, היותר פתוח הזה. עכשיו, מהמקום הזה אני רוצה לקחת אתכם למה שנקרא NG. אנחנו בעצם נרצה לגעת עם קצה הלשון בשיניים התחתונות שלנו מבפנים, ואני רוצה שתגיעו למצב שאתם בעצם יכולים לעשות את הפעולה הבאה. זאת אומרת, קצה הלשון שלי עדיין נשאר דבוק לשיניים התחתונות, אבל אני יכולה להוציא את הלשון. עכשיו, ה-NG בעצם זה כל הסופיות האלה של המילים בפרזנט פרוגרסיב, של ה-reading, sleeping, אוקיי? כל האלה זה בעצם ה-NG שלנו, ואנחנו רוצים לתרגל את זה, כי בעצם הרמה הזאת של הלשון חוסמת לנו את המעבר של הצילים אל הפה, וישר מביאה אותנו לאזור הזה של הרמקול שלנו, של האף, של אזור התעודה הזה, שהוא בעצם אזור מאוד מאוד חשוב. וברגע שאנחנו נרגיש איך הצלילים מתמקמים שם ב-NG, אנחנו נוכל אחר כך לקחת את התחושה הזאת ולתרגם אותה לצלילים עם משפטים רגילים מתוך שירים. זה פשוט מאוד מאוד עוזר לנו למקם את הצליל בצורה הכי מדויקת וטבעית עבורו.
שתגרום לצליל להישמע טוב. אז התרגיל יהיה כזה. ה-NG הוא נשמע ככה. ואנחנו נעשה. רוצה לעשות אתכם? נקרא ברבורים. אז בעצם אני רוצה שתיקחו את שתי הידיים ותשימו אותם, כאילו תעשו לכם איזה הרמת לחיים קלה ותברברו, והתרגיל יהיה כזה. וכל הזמן תדמיינו שאתם שולחים את הצלילים לשפתיים, הכל קורה בשפתיים, אל תיתנו להם לברוח אחורה. שבעצם ככל שאתם עולים בגובה, המותניים שלכם רוצים להמשיך להתרחב. להמשיך. אחרון חביב הוא בעצם ממש ממש פשוט, אני רוצה שנרגיע טיפה את המיתרים, אז מה שאנחנו נעשה זה פשוט להוציא קצת את הלשון ולעשות את זה בצורה סופר עדינה. זה נשמע נורא מצחיק, אבל זה באמת ממש ממש מרגיע את המיתרים. זה הכל, אתם מוכנים, צאו לדרך, תלמדו איזשהו שיר חדש, ואתם יכולים לתרגל את זה מתי שאתם רוצים, ואני כאן בשבילכם לכל שאלה שתהיה לכם.